חוק פראבר, שיוביל לנישול עשרות אלפי בדואים מאדמתם, צפוי לעלות להצבעה בקריאה שנייה ושלישית בכנסת. ארגוני חברה אזרחית בשיתוף הבדואים התכנסו בראשית החודש כדי לדון במשמעות החוק ובדרכים להתנגד לו. ואחרי שהכינו את התוכנית, הם בנו לבדואים. אמרו, חבר'ה, יש לכם תוכנית מוכנה. אני חושב שכל הסדר צריך להיות בנוי על איזושהי הסכמה מסוימת. אתה לא יכול לבנות הסדר שהוא 70% אכיפה ו-30% הסכמה. זה לא יעבור. המשמעות היא לקחת את כל הבדואים בנגב ולהפוך אותם לאויבים. להילחם בהם בכלים כמו שנלחמים, זה אומר שכל יום להרוס ומשפטים. המתנגדים לתוכנית פראבר הציגו תוכנית אב חלופית עבור היישובים הבלתי מוכרים בנגב. עקרונות המרכזיים של תוכנית האב הם שוויון, ההכרה והרב קיום, צדק חברתי, תכנון עבור הקהילות ואימן, הפי סטנדרטים מקצועיים, הכרה בכפרים במקום השבם, התחשבות למעשה באורך החיים ובמבנה החברתי ובמערכות הקיימות, במערכות גם, והם אלה שמתווים את כיווני הפיתוח, יתפו את כיווני הפיתוח בכפרים, הפרדה בין הקרקע או הסדר, הבעלות על הקרקע לתכנון, לזכויות התכנון, הגדרה של הכפר הבדואי כסוג יישוב ייחודי, כמו הקיבוץ, המושב, הכפר הערבי, ושילוב של היישובים הבדואים של הכפרים הלא מוכרים במטרופולין באר שבע, בכינון של מרחב יהודי ערבי משותף. אנחנו, יש לנו באמת את הצדק שלנו, ואנחנו מאמינים בזכות שלנו, על הקרקע שלנו, בכפרים שלנו, שאנחנו לא נוותר עליו, בשום אופן ובשום פנים. נראה שהעיסוק הציבורי בסוגיית היישובים הבלתי מוכרים בנגב יכול להוות הזדמנות להתייחס אל תושבי הנגב הבדואים כאל אזרחים שווים. כדי שזה יקרה, נחוצים שיתוף המבוסס על דיאלוג אמיתי ומעורבות של כלל הציבור כראוי לחברה דמוקרטית.